הולה אמיגוס, קוראים לי קוריצ'סקה, הייתי פעם פבלו, עברתי שינוי מין. הבטן שלי מייללת כשאני מדברת, סלחו לי. זאת חברה שלי, היא איתי כל הזמן. האמת שדי נמאס לי ממנה. האמת שדי נמאס לי מהחיים כאן. אני לא מפסיקה להיות מוצ'ילר. כל הזמן טבע, כל הזמן רק נוף ולסחוב דברים ותמונות. אני הבנתי שיש דבר שנקרא מוצ'י קלאבר. אני רוצה לעשות את זה. אני רוצה להיות מוצ'י קלאבר. קיצר, כיסי, האחות, אני שמח, תמשיכי להתאמן למסיבת סיום ווואלה, אני אדבר איתך עוד מעט. ותתקשרי לשי ותגידי לו שכבר התחבר לסקייפ הבן זונה הזה, אני לא מדבר איתו. יאללה, ביי כפור. רגע, זה אתה? אתה המלך מוצ'י קלאבריות? אני מלך המוצ'י קלאברים, כן. רגע, אני לא מאמינה, תוכח לי. את רוצה? תשאלי שאלות כאילו, אני לא מבין מה את רוצה. רגע, בדרום ארגנטינה היית? ברילות שנחשבת דרומית? לא, רגע, אז לא ראית את הפינגווינים? ראיתי, תזיזו את הרגליים, 1 ו2 מהקטלני. וואי, וטרקים, עשית צריכת הפיצו, ראית? ראיתי אותה ביוטיוב, שום הראה לי. אז איזה טרק כן עשית? את אבי אריקה הקטלני. אוקיי, נראה טוב, ורגע, יש לך שק שינה במוצ'ילה? קודם כל זה מזוודי 4 גלגלים עם שלט רחוק. ולקחתי אותה, אבל שלחתי אותה בבוליביה, למה לא נגדתי. יאללה, תהפוך אותי למוצ'י קלאבר. טוב, שלב ראשון, מתוך 4, צריך ללכת כל בוקר לבייגל ולכל ארוחת בוקר מפנקת. יאללה, בוא נלך, נו. אוקיי, אתם חיכים לשמרתי. כלל ראשון, לא הולכים לשום מקום. תקראי לנו למונית בבקשה. טקסי. לא, אני לא מבינה, למה אנחנו הולכים? אמרת מונית. ירידה, בסדר. טוב, זה טוב לתחת, יאללה, בוא נלך. רגע, יש פה משהו לאכול, אני ממש. לא, נו, תן לי קצת. זה לא הירוק שהתכוונת. אנחנו קוראים לו בייגל. יכולה להפסיק אם אני אמרוץ לך למרוץ נעניה שם. כולם רוצים לאכול אותי. וואלה, תתחיל מה שאת רוצה. אין לי בעיה, רק לא שקשוק אז עושה לי עצירות. בסדר, קוריצ'סקה, בואי למסאז'. הולה, אמיגה! Hola amigo, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? No te vi yo un día. Bien. ¿Cómo vas amigo? Bien, traje una clienta nueva, quiero que le hagas también un masaje a Corichesca. הולה. ¿Qué pasa amigo? Aquí no hacemos a una llama un masaje. Primero no es lama, es alpaca. Amigo, ¿qué pasa? Esto es para Pero personas. necesita pedicure, mira las piernas. ¿Pero por qué amigo? Esto es un animal. ¿Cómo Se la crear hace una si mal llama iba a para picar. pedicure? Nosotros hacer a personas, no animales. Yo no vengo más a hacer masajes. Vení, Ya Corichesca. amigo, ¿por qué? סלבט, סלבט. טוב, נלך למסאז' היותר שכונה, אני על מסאז' לא מוותרת. אני מוצ'י קלאבר אמיתי. צודקת. נלך למקום אחר. אבל בינתיים בוא נדפוק איזה שייק מפנק, כמו איזה מוצ'י קלאבר קלאס. קלאסי. וואו, הוא נשמע ידידותי. הוא מצלם אותי, אני מרגישה כמו דוגמנית הבית. איזה כיף לי. הנה, קוריצ'סקה. יאללה, קוריצ'סקה. תעלה. תודה שהפכת אותי למוצ'י קלאברית אמיתית. קורי, דבר אחרון. לפעמים מוצ'י קלאבר צריך גם לדעת להתקלב. וואלה, אז מחר לא עושים מסאז'. מה לא עושים? לא עושים 2. שחט רצח. רגע. תגידו אותה.
זה סיבה. זה לא קשור לרצף הציורי של הסרטון, אז כנראה נכניס את זה לפספוסים, כי כנראה יהיה. אז רציתי להגיד שניסינו, אבל מראש לא נתנו לנו להיכנס. אז אני מצטער, קוריצ'סקה. סלאם. מוקדש בזאת לכל אהובינו ומשפחתנו בארץ ובעולם. We love you. ולחבורה של שי שוק וכל המפגרים האחרים שהזכירו את זה שעה שעברה. אני פשוט רוצה להפוך את זה למסורת ארוכת שנים, וזה הפעם השנייה. סגור. תני בספיץ' האחרון, קדימה. קדימה. ממש מפחיד. מאופה. עכשיו עובדים על זה, מגלגלים את זה, לא מעשנים את זה, כי יום ראשון